אוטוטו שמחת תורה, וכולם מסתובבים עם אותה השאלה בבטן. מה נעשה השנה? מה נעשה השנה בחג הזה? מה, נרקוד, נשמח כרגיל? מה נעשה עם כל הזיכרונות והכאב של שנה שעברה? אולי ניתן לכאב לצוף, אבל אז שמחת תורה יהפוך ליום זיכרון. זה הרי בדיוק מה שחלאות הנוח'בה יימח שמם ניסו לעשות. כמובן שאין פה תשובה נכונה, כל אחד יקבע לעצמו, אני מניח שכל קהילה תקבל את ההכרעות שלה, אבל קחו סיפור שאולי ייתן כיוון. אתם יודעים, יש מנהג יפה שנקרא הקפות שניות. אתם מכירים את זה. עושים הקפות גם במוצאי שמחת תורה, פעם עם להקה, הגברה וכל התררם. אבל למה צריך בכלל עוד פעם? הרי בשמחת תורה רקדנו כבר כל היום. אז מסתבר שהמקור של המנהג הזה הוא אצל הארי הקדוש בצפת לפני 400 שנה, ומשם זה התרחב לעוד כמה קהילות בארץ ובעולם. אבל מי שנתן למנהג הזה את הדחיפה הגדולה, הוא הרב יצחק ידידיה פרנקל, שהיה הרב של שכונת פלורנטין בתל אביב בשנות ה-40. בשמחת תורה של שנת 1942, כשהשמועות על השואה כבר הופכות לידיעות מוצקות על חורבן של אלפי קהילות יהודיות באירופה, אומר הרב פרנקל לקהילה שלו, הפעם נעשה את ההקפות במוצאי שמחת תורה ברחובה של עיר. לצערנו, הוא אומר, יש הרבה יהודים שלא יוכלו לחגוג השנה את החג הזה, ויש כאלה שכבר לא יוכלו לחגוג אותו יותר לעולם. אז בוא נרקוד אנחנו גם בשבילם. הוא לא הדחיק את הכאב הנורא, הוא לא נכנע לכאב, הוא רקד אותו. מה שעוד יותר מרגש בסיפור הזה של הרב פרנקל, זה שאחד היהודים שעליהם הוא דיבר, יהודי שלא היה יכול לרקוד בשמחת תורה של אותה השנה, היה ילד קטן, בן 5, בשם לולק, מהעיירה פיוטרקוב בפולין. הילד הזה שרד את השואה בניסי ניסים, עלה לארץ, ובסופו של דבר נשא לאישה את ביתו של הרב פרנקל, ולימים הפך להיות הרב הראשי לישראל, הרב ישראל מאיר לאו. אז מה עושים השנה? אולי האתגר שלנו הוא לרקוד עבור מי שלא יכול לרקוד עכשיו, ועבור מי שכבר לא יוכל לרקוד לעולם. אולי השנה, נרקוד את הכאב. אני ברשותכם וברגישות הראויה רוצה לאחל לכם דווקא השנה, על אפם ועל חמתם של סוענו, חג שמח.